אז עכשיו זה? זה חזרה מצולמת. רגע, אמרנו בסוף החיבור, רון. החיבור יצא מוצלח ובדיוק. ואם טועים כאילו ממשיכים עכשיו, עושים את הכל. טוב, אז לא לצחוק. מה יש לך? טן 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 4 פעמים מה זה האור הזה עכשיו? טן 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 טן. חשבנו מה כדאי לשיר לעומר ולילך, משהו קליט נחמד אבל לא מסובך. היא קוראת לו דודי, הוא קורא לה דודי גם. עם שמות חיבה כאלה יש לנו פזמון מושלם. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו. הוא במקור מכפר תבור עכשיו מתל אביב, תמיד עוזר ומייעץ לכל מי שסביב. בפוקר הוא הדילר שמחלק את הקלפים, ובאינסייד בית לאולין הוא גם נותן לנו פסחים. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו. עכשיו היא תל אביבית במקור עם מחולון. היא לא כל כך אוהבת שעומרי עושה נכון! טוענת שבהנגרית קונה את הבגדים, אז למה הארון שלה מלא במותגים? דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי דו דודי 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 דודו. תבדוק את המילים. את השידוך עשה להם אחד הבני דודים, לא זוכרים מי בדיוק כי יש הרי רבים. החיבור יצא מוצלח ובדיוק בתוך שנה השניים כבר הכריזו חבר'ה יש עוד חתונה. איזה יופי חתונה, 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 עומר ולילך דודי דו ויש כאן חתונה. איזה יופי חתונה, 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 עומר ולילך דודי דו ויש כאן חתונה. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו. איזה יופי חתונה, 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 עומר ולילך דודי דו ויש כאן חתונה. מי הוא שכח, אני כל דבר הוא פה שוכח, הוא לא זוכר איך קוראים לו, אפילו להתקלח אורלי מזכירה לו ואומר לה תודה, אבל היא לא שמעה את זה כי יש לו ריח רע. ריח רע, ריח רע, ריח רע, ריח רע, ריח רע, ריח רע, איזה ריח יש לניר, יש לו ריח רע. זה שיר לחתונה שלו. יאללה, תציג עכשיו לבית שלך. לא, אני עדיין לא יודע איך לשיר את זה. הוא לא יודע איך לשיר את החיבור. החיבור יצא מוצלח למה תמיד נופל לך עם פיתלה בעיניים? נו, אני לא יודע, השניים כבר הכריזו חבר'ה יש עוד חתונה, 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 צביקה, גושיה? שניקווה? שוואנדה. רגע, לא תופס אתכם. תראו את ההצלמה, אני אומר ככה. לא, תעשה. הופה! איפה זה? שם בשקע. מצאנו. צילמנו מתקשר רגע, עליי. בוא נצלם את יוסי עושה נכון. קדימה, יאללה, נכון, תעשו את הקטע שלה נכון. אולי תדבר אתה מדבר, תצלם אתה מדבר. יאללה, תעשו את הקטע שלה נכון. נכון, תעשה איך נכון. לא, תגידי, היא לא כל כך. הוא הביט לה בעיניים. היא לא כל כך אוהבת. מה קשה להגיד? נו. יאללה, נו. היא לא כל כך אוהבת שעומרי עושה. יאללה. מה כדאי? לשיר לעומר ולילך, משהו קליט נחמד אבל לא מסובך. היא קוראת לו דודי, הוא קורא לה דודי גם. היא
בכאלה יש לנו פזמון מושלם. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו. תל אביב תמיד עוזר ומייעץ לכל מי שסביב. בפוקר הוא הדילר שמחלק את הקלפים, ובין צד בית לעולין הוא גם נותן לנו פסחים. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו. מתל אביב את המקורים מחולון, היא לא כל כך אוהבת שעומרי עושה, טוענת שבהנגרית קונה את הבגדים, אז למה הארון שלה מלא במותגים? דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו. את השידוך עשה להם אחד הבני דודים, לא, השידוך עשה להם אחד הבני דודים, לא זוכרים מי בדיוק כי יש הרי רבים, החיבור יצא מוצלח ובדיוק בתוך שנה השניים כבר הכריזו חבר'ה יש עוד חתונה. איזה יופי חתונה, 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 עומר ולהילחם דודי דו ויש כאן חתונה. איזה יופי חתונה, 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 עומר ולהילחם דודי דו ויש כאן חתונה. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו. איזה יופי חתונה, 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 עומר ולהילחם דודי דו ויש כאן חתונה. תגדם. תחליף את האוזנייה שלה, בוא'נה, אבל נראה לי שכאילו תשמעי יותר טוב. תצלם רק את אלה ששרים. כן, אבל נראה לי... כן, אני אצלם ואחר כך... בסדר, יהיה בסדר. אתה מבין? בגלל שאם צריך לשים את הקטע הזה, אז עדיף שלא יהיה פה כאילו יותר מדי רעשים של הזה, לא, אני לא... ההקלטה. שום דבר, אני... עכשיו דרך. תגיד יש לו מצלמה. דבר. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים. וואי, אני שמעתי עכשיו בסדר, את שומעת אותי באוזניה? מה העניינים? אתם שומעים אותי? עושה התרגשות. מה מצריך ריכוז, לא ריכוז. כן. אתם שומעים אותנו? אחת. קרבי למיקרופון, אורלי. אחת. אבל מתי אנחנו נכנסים? נכנסים? רות פה. תתקרבי למיקרופון, אורלי. אבל מתי אנחנו נכנסים? קרבי למיקרופון. קרבי למיקרופון. לא רוצה. תגיד לנו. אני לא שומע את המוזיקה. אני לא יכולה להתקשת שלך. שומעים את הדף שם? מינימום רעשים. ככה? תתקרבי. יאללה. חשבנו מה כדאי לשיר לעומר ולילך, משהו קליט נחמד אבל לא מסובך. היא קוראת לו דודי, הוא קורא לה דודי גם, ועם שמות חיבה כאלה יש לנו פזמון מושלם. דודי, דודי, דודי. לא שומעים אותה, שמעתי רק אותי. שומעים אותה? כן. לא, זה דודי. משה, אל תבלבל. משה, הגעת באיחור אז אל תבלבל. כן, עוד פעם? חשבנו שאתה לא ממהר. אנחנו נראה. תשימו אותה, פה.
חשבנו מה כדאי לשיר לעומר ולילך, משהו קליט נחמד אבל לא מסובך. היא קוראת לו דודי, הוא קורא לה דודי גם, ועם שמות חיבה כאלה יש לנו פזמון מושלם. נשבעת לכם, קצת ביחתם, אבל שמעו אתכם מאוד יפה. ובן סייד בית לעול אין. ובן סייד בית לעול אין. תגידי לי מה. הוא במקור מכפר תבור עכשיו מתל אביב, תמיד עוזר ומייעץ לכל מי שסביב, בפוקר הוא הדילר שמחלק את הקלפים, ובסייד בית לעולין הוא גם נותן לנו פסחים. שוב? רמי, לא אמרת ובן סייד בית לעולין. אמרתי הוא בן סייד. אל תגיד הוא, תגיד הוא. הוא במקור מכפר תבור עכשיו מתל אביב. מה מצחיק? במקפור. מי אמר מקפור? היא מקצועית? מה צריך מקפור? במקור. הוא במקור מכפר תבור עכשיו מתל אביב, תמיד עוזר ומייעץ לכל מי שסביב, בפוקר הוא הדילר שמחלק את הקלפים, ובסייד בית לעולין הוא גם נותן לנו פסחים. רותי, את מניש? מזייפת. זה לא הטון, זה לא אוקטבה. ביי. בהצלחה במיונים. כן, תגיד שם ו... יוסי הזמיר גל גרץ. תגיד שם, גיל ויישוב? אני לא שומע. שם, גיל ויישוב. כן, המתמודדת הבאה. אני לא מתמודדת. אני אמור להיות במוסך, יש לי קורס זמיר. מושון. מי עשה זה של עומרי? מי עשה את זה? חייב להכניס את זה. נכון. נכון. I love you. נכנס לזה אחי. שרותי תעשה לנו סימן. כן. תראה בסרט. איפה? כן, אני יודעת. אחת, לא כדאי. דברי 5. עכשיו היא תל אביבית, במקור היא מחולון. היא לא כל כך אוהבת שעומרי עושה. נכון. טוענת שבהנגר היא קונה את הבגדים, אז למה הארון שלה מלא במותגים? רותי, תעשי לי ככה. עכשיו היא תל אביבית, במקור היא מחולון. היא לא כל כך אוהבת שעומרי עושה. נכון. טוענת שבהנגר היא קונה את הבגדים, אז למה הארון שלה מלא במותגים? למה אנחנו 3 טייקים? חשבתי שזה שלמות. שלושה. נהדר. זה נעים אני מאלה שלא יודעות לשיר, בגלל זה אני שואלת. אתה אומר חולון או חולון? שנגיד אותו דבר. חולון. לא, חולון. טוב, חולון? טוב. עכשיו היא תל אביבית, במקור היא מחולון. היא לא כל כך אוהבת שעומרי עושה. נכון. טוענת שבהנגר היא קונה את הבגדים, אז למה הארון שלה מלא במותגים?
עכשיו רון, צביקה וצחי מקליטים. כן. לא, שלא נתבלבל. אז אני אעמוד רחוק יותר, כי אני נראה לי קצת... אחד הבני דודים. אני לא מצליח לומר אחד. אני לא יכול. כמו אחד האדם, אתה תוכל. יאללה חבר'ה, יאללה, נו בואו נסיים עם זה. החיבור יצמוץ את השידוך עשה להם אחד הבני דודים. לא זוכרים לי בדיוק כי יש הרי רבים. החיבור יצא מוצלח ובדיוק בתוך שנה. 1, 2, 3 ו... רגע, אנחנו צריכים איפה? זה היה בסדר, היינו צריכים להיכנס עוד שנייה. אבל אני לא שומע מוזיקה בכלל. אתה לא שומע מוזיקה? אתה שומע כלום? לא. הם לא שומעים. זה מחובר שם? הייתי ממשיך לדבר עוד שלו. שומע? רגע, אני מנסה לתפוס פה את ה... מה? תשמיע קצת שאני יודע איפה אנחנו נמצאים. אתה שומע? סיים. טם שומעים את טם עצמנו טם מוקלטים. טם. לא, זה צביקה שר. אתה שרת רגע? לא, כלום. מה? ציון? חשבתי שאתה שר כל הזמן. אני שמעתי את עצמי. לא. את השידוך עשה להם לא, אחד אתה צריך לחכות 4. טם טם אוקיי. טם. אני עדיין שומע את ההקלטה. מה זה? מה? ככה אני נשמע קיום? טוב. טם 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 טם. את השידוך עשה להם אחד הבני דודים. לא זוכרים מי בדיוק כי יש הרי רבים. החיבור יצא מוצלח ובדיוק בתוך שנה. השניים כבר הכריזו חבר'ה יש עוד חתונה. אז אני אלך אחורה. לא, זה בסדר. אני מזמר, שמים לב שאני עושה עם השפתיים. עד שתפסתי פוזה עם המצלמה, אתה מזיז לי אותה. תגיד לו בוא לפה. צחי. אני לא ראיתי את הבט פה וזה בלבל אותי. מה זה הבט הזאת? מי שם בט פה? אני לא יודע. אכלו לי, שתו לי. קדחו לי. עוד פעם, זה נמוך לי מדי. חצי טון נמצא. נכון, זה באמת נמוך. את השידוך עשה להם אחד הבני דודים. לא זוכרים מי בדיוק כי יש הרי רבים. החיבור יצא מוצלח ובדיוק בתוך שנה. השניים כבר הכריזו חבר'ה יש עוד חתונה. מתלבנת. זהו? את מי לא שומעים? את צבי? אמרת שהוא קולט את כל ה... איך קוראים לך? את השידוך תשאירו לו. איך קוראים לך? אוקיי. מה זאת אומרת? אבל אני מול טוב. שתוק. את השידוך עשה להם אחד הבני דודים. לא זוכרים מי בדיוק כי יש הרי רבים. החיבור יצא מוצלח ובדיוק בתוך שנה. השניים כבר הכריזו חבר'ה יש עוד חתונה. לא יצא טוב. אוי, זה היה הכי גרוע. זה לא היה טוב. השני היה... אבל החבר'ה, יש עוד חתונה! זה טוב. יאללה, עוד אחד. כי יצא לי כזה... ושתדע לך שהוא שר הכי יפה פה. בוא נשים את זה פה ואז תשאיר לכיוון הזה. לא, כי יצא לי פיקשוש באמצע. תיזהר אותם, קשור. כי יצא לי הפיקשוש. אז אולי נחליף מקום, תקשיב. נראה, נופלים הדפים. בוא. שים את זה פה ואז הוא יהיה חייב להסתכל. נעשה ככה, אתה תעמוד פה, כי אני אשאר... לא, הוא יעמוד פה אז הוא יסתכל לכאן. זה בסדר. הנה, אני אשאר רק לא. אבא. אני חוזר אליך עוד מעט. מה זה? מה זה חוסר מקצוענות הזאת? בדיוק תוכנה. מה נעשה? נו, אני לא יכול ככה, נו. חבר'ה, יש עוד אבא רגיל. חתונה. איזה יופי, חתונה. יאללה. ברור. הכל מצולם. כל זה לא מסתיר. רגע, ככה שומעים אותי למיקרופון, זה בסדר? מצוין.
יאללה, אתה... אמרתי שזה לא מסתיר, זה מסתיר רק חלק מהגוף. שלא הסתיר בכלל. לא, הנה, ככה זה... שיראו את החזה החסון שלכם. את השידוך עשה להם אחד הבני דודים, לא זוכרים מי בדיוק כי יש הרי רבים, החיבור יצא מוצלח ובדיוק בתוך שנה, השניים כבר הכריזו חבר'ה יש עוד חתונה. עכשיו הפזמון. בדיוק. כן. עצרי? זה ביחד. וואי, אז פה זה הדרימטים, אגב, פה השרים יפה. פה הפקה? פה הפקה. אני רוצה כיפה קיי להפקה. הנה גם ניר בא איתנו וזהו, זה הרסנה. לא, ניר בא לצלם, ניר לא הפקה. ניר לא הפקה? מי הפקה, רותי? מי הפקה? אני! זה מקלט. איזה יופי, חתונה. חבר'ה, אנחנו באוויר. חתונה, חתונה, אומר בליה. נראה לי עשינו לו חור בראש. זה פוגע בי. הוא סגר אותנו? He shut us down. אני חושבת שאני צריכה להכניס כאן איזה תרבוקה. יוסי, אתה... אולי נכניס איזה מזרובה. מה איפה התרבוש? איזה מזמרה. חבר'ה, אתה לחוץ על המשחק, אה? כן. נכון. אני לא מבין מה, אתה משחרר את זה. בסדר. נמתין. טוב. ניר, צלם אותנו. זה מצלם לך דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו דודי דו דודי דו דודי. אני לא הייתי מוכן, אני מצטער, נתת לנו חשבתי כאילו. שאנחנו שומעים את ההקלטה, אבל... חשבתי שאנחנו... אוקיי, יאללה. את הביורים האלה. אל תדאג. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו. מה, נעשה רובוט כאילו? תזכרו, יש איזה יופי חתונה, אחרי זה שתי שורות של דודי דו. אולי תרשום את זה. איזה יופי חתונה. עוד כפיים פשוט. נעשה כאילו, מזרובוט. אבל לא ישמעו טוב. אולי כל אחד יעשה... רגע, אנחנו שומעים עכשיו את זה או את זה? דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו. עכשיו יש איזה יופי חתונה. לא מוחאים כפיים. אני יודעת. אוי, עכשיו אנחנו מוחאים כפיים. איזה יופי חתונה, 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 אומר ולהילחם דודי דו ויש כאן חתונה. איזה יופי חתונה, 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 אומר ולהילחם דודי דו ויש כאן חתונה. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו. איזה יופי חתונה, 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 אומר ולהילחם דודי דו ויש כאן חתונה. זה היה ארוך מדי, הסיום שלנו. לא, דודי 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 דו דודי דו. לא מקליט. בסדר, אני לא אצא. טוב שהיא לא דחפה אותנו כזה הצידה. לא. כולם. דייזי מנסה להתחמק. ביי דייזי. נקליט הכל מההתחלה. אני לא מבין מה קורה עכשיו. בוא נקליט את כל ניר, מה אתה עושה לנו? לא, בוא נקליט את כל איזה? כל השיר זה דודי דודי, איזה מהם?
למה? יצא טוב איזה יופי חתונה. יאללה, בואו... את הבית שאחרי זה הוא רוצה. אחרי הדודידו, יאללה. איזה דודידו? אבל זה לא... כי זה בא ברצף. טוב, אז ברצף, ניר. כן. איזה יופי. אני עדיין לא הבנתי מה שווה. אנחנו מתחילים מפה. איזה יופי חתונה, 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 אומר לי לכם דודידו ויש כאן חתונה. איזה יופי חתונה, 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 אומר לי לכם דודידו ויש כאן חתונה. וואי. אתה צודק. חתונה, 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 אומר לי לכם דודידו ויש כאן חתונה. איזה יופי חתונה, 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 אומר לי לכם דודידו ויש כאן חתונה. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו. איזה יופי חתונה, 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 אומר לי לכם דודי דו ויש. אנחנו לא? הוא עשה. יוסי בנה. אני לא נראה חתונה. אני לא נראה סובל מספיק. הוא אוהבת לא עיניי. בואו נעשה, אומר ולי לכם דודידו ויש. יש לך. מה? רותי אמרה לי. מה עשיתי? כלום. חבריקו! צביקו, חבריקו, אוהבת לבוא. תוציאו אותך, אני לא יכול כבר, די. יאללה, רותי, פשוט תשאירי. תביא כאילו בצד. איפה שירי באמת? לא, אחי, לא. בוא נעמוד בצד. איפה שירי? לא שומעים אותך. אבל אני שומע את עצמי חזר. למה במילואים? מה אתה עושה? חשבתי להתחלק עם צביקה. אח! יאללה. אני לא רואה את המילים. לא. איזה יופי חתונה, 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 אומר לי לכם דודידו ויש כאן חתונה. איזה יופי חתונה, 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 אומר לי לכם דודידו ויש כאן חתונה. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו. איזה יופי חתונה, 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 אומר לי לכם דודידו ויש כאן חתונה. יצא לי קרוב. לא שומעים אותך. כן, כן. אבל אני לא שומעת אותך טוב, חבר. אני לא שומע כלום. או. תביא לי טוב. קח צ'וץ'. תביא לי טוב. ההוא לא מחובר, למה? אתה שומע? שומע. דבר. הבעיה שלו זה לא שלא שומע, הוא לא זוכר. הוא לא זוכר שהוא לא שומע. מה שם? בלי לחץ. יש לנו בדיוק 5 דקות לעשות את זה. ולעשות את זה טוב. טוב, נראה לי שאין לנו אוזניות כנות. בסדר, לא צריך, ניר, לא משנה. זה בסדר, אני אלך. נראה לי שאת יכולה כאילו לשיר. יאללה, תפסיקו להתחבק, אנחנו מקליטים עכשיו. זה הכרחי? דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו. תן לנו לשמוע את זה. רוטינו. לא, אחר כך. אחר כך יש לו הכל. אנחנו רוצים לשמוע, אותי לא אחר כך. יש. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו. דודו. דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דו דודי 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 דו דודי דו דודי דו דודי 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 דודו.
עכשיו איזה אתה רוצה שאני איזה דודי דו? יופי. אורלי לא שרה. אושר פועם. איזה כן, איזה יופי חתונה. איזה יופי חתונה. בשמחה, באושר. איזה יופי חתונה, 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 עומר ולילחם דודי דו ויש כאן חתונה. איזה יופי חתונה, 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 עומר ולילחם דודי דו ויש כאן חתונה. דודי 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 דו, דודי דו, דודי דו, דודי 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 דו. איזה יופי חתונה, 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 עומר ולילחם דודי דו ויש כאן חתונה. עולי! I'll be back. אנחנו רושמים דודי דו, מוצאים את השיר שלנו. מה השם של השיר? אי אפשר רק דודי דו, צריך... עומר ולילחם, דודי דו. נשרפתי מהדודי דו. עומר ולילחם. עומר, אני חושבת שזה מאוחר. היא. דודי! דודי! היא! שני שמות החיבה האלה, הם דודי! יש בזמן מושלם. לא רותי. בכפור. לא, אני אומרת, נעשה ככה בקליפ, נעשה תמונה שלהם, של עומרי, כאילו דודי, ולילך דודי, ובאמצע להביא דודי דו באמת. לא, אפשר לעשות. מדפנה ודודי. אפשר לעשות, עומרי הוא דודי, לילך הם דו, ביחד הם דודי דו! מה זאת אומרת לילך חידו? זה לא מתפרש טוב. אבל צריך ואז רואים את דודי דו. צריך להכניס את דודי דו פעם אחת בקליפ. נכון, ואת ה... אבל הם לא דודי. לא, התמונה, הוא דודי יהיה דו. בוא נעצה ממש שונה ממה ששמעתי. אבל אני נכנס לדמות של דודי דו. אבל מה, אנחנו שרים. בפזמון, חייב דודי דו. דודי דו חייב לישון, לנהל. איך נראה דודי דו? אז מהיום הם יהיו דודי דו, אין מה לעשות. אנחנו החלטנו. אבל צביקה, ככה שיר עומר ולילחם דודי עדיף דו. מאשר בולי בול. בול בול. איך נראה דודי דו אבל? תעשה בגוגל. פרותי כזה ג'ינג'י, כמו עומרי, ג'ינג'י פרותי. מעיק, שהוא ירוק. מעיק. ג'ינג'י. ג'ינג'י מעיק, זה עם דפנה דקל. דוב כזה. כן, דוב מעצבן שלא מדבר. בניגוד לעומרי. נו, זה שדוב נבוא נושא אותו, נכון? שימש! די כבר, נמאס לי כבר מכל די, דפנה! את לא מזדיינת, אז אני לא אחפש אחרות! עוד פעם גנבת לי את המצית, חבר'ה, בואו נהיה רגע רציניים לגבי הקליפ. כי החתונה ממש עוד עושים מעט. בדירה פוקר. ביום שישי הזה נצא. אבל כל איזה פוקר? לא, לפחות חלק. אתם רוצים כל בית במקום אחר? צביקה, אתה לא חוזר כאילו? אני אחזור, אבל ממש מאוחר. לא. למה זה חייב להיות ביום שישי? לא, כי אנחנו כבר כולם שם. תקשיבו מה נעשה. נעשה כאילו... בוא לא נגלה לו, אמרו שמשחקים משהו. אז לא ביום שישי הזה, אפשר בשישי נרמה הבא. בפוקר, הוא יפסיד מלא, הוא יתעצבן וילך הביתה מוקדם. בוא, כל פעם שהוא נכנס ב-5, נו, אי אפשר לשחק איתך לא, את זה אבל ואת זה, ואז הוא יתעצבן ואז הוא ילך. הבעיה שהוא הולך, אבל אתם לילך יודעים שהוא צריך נשארת. לעצבן אותו, מה זה מהר נראה לי, לאחר נכון? כך נשארת. לא, הוא הולך לעשן את הסיגריה שלו, לעשות סיבוב לא, צריך שהוא ילך הביתה, לא כדי שהוא ילך רגע אל לשירותים. תעצבני אותו. זה לא באמת חייב להיות ביום שישי. אורלי צודקת. זה לא חייב להיות יום שישי הזה. כן. הכי קל לעצבן אותו שהוא שם 350 ואתה שם 352. מה, בגלל 2? עולים. אגב, ואז אני זוכה, ואז הוא בחתונה אתם תעשו כאילו, תחזירו לו גם 500 וחצי? אני עם האלף הזה, די, מספיק עם ניסיתי פה, אני כבר חשבתי על רעיון. לא, 1,500 כאילו? אני חשבתי על משהו בספר, עשו את זה. תספר לדייזי. ספר לי. אשתך אחי. נו מה? ספר לדייזי, אף אחד לא שומע. לא, אתה לא... אני אומרת, בוא נשים את כל הכסף ביחד ויהיה להם מלא כסף. אני בעד לשים את כל הכסף ביחד. עושים את זה בז'יטונים בכלל. עוד פעם התחלתם את שוקולו? אחי, וואי, זה... לא, אחי, זה היה לא יפה מה שרותי עשה עכשיו. מה עשיתי? מה שרותי עשה עכשיו. זה היה צחוק אמיתי? מה זה? זה עשתה כפור. הוא עשה משהו לא יפה עכשיו. אולי ניקח משם. מה זה כפור? ככה הוא בא רותי שם. מכפור. הוא בא שרים מכפור, גרוע, בכפר תבור. אתם שרים גרוע שם, אה? לא כמונו. רגע. זה עוד פעם? נעשה הדרן? אתם רוצים הדרן? דודי, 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 דודי. כדאי לכם לשיר
דודי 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 בולי בולי בולי. חבר'ה, אנחנו לא זאת עם הנושא, בואו נחזור. איפה אתם רוצים לקלט? אז כל בית כאילו... הולכים לבליקר או לאיפה? לבליקר. אנחנו מתבצעים, עברנו על הגלים. כל בית אפשר במקום אחר. אז יש לנו את החלק הזה. בפוקר. תזמון אחד בטוח. אני מרח על זה ונתחיל לעשות יום צילומים. מה אני מרח? אתה ודייזי כיוון אחד בלי שמע, כאילו אתה... נכון, זה שתי אתה יודע איך אנחנו השקענו? בקור, עם תאורה של רכבים אנחנו צילמנו לכם קליפ, אתה יודע את זה? היינו צריכים לסבול את הענת הזאת. אתה מבין את זה? היינו צריכים לסבול כל 10 דקות שיחה ממך. נסענו בשיא החום, כולנו נסענו כמו פדלאות שם. נכון, אני תוקף את כולם, נכון אחי? אתה יודע איזה עייף היה? יוסי, אצלך היינו צריכים לסבול את רות עם השטויות שלה שהיה לה בהקלטות שם, אתה לא יודע מה זה היה. אצלך אמא שלך שמה את הווליום עד הסוף, עד היום אני לא שומע. הקיצור, הבית השני זה עם... צחי, הוא כל הבוגרות. אין לי כבר כבר, די. אחי, אני צריך לדעת. אני אומרת בית ראשון ושני בקלפים. כי בית אחד זה משאיר לך עוד 3 בתים. לא, הבית, איפה הבית הלומרי? זה הבית הלומרי? לא, אז זה אצלם בכפר תבור. בואי נצלם את לילך בבית. בואי נצלם את לילך פעם שנייה זה די בבית. מצחיק. אתה ממחזר אבל. עזוב אחי, בדירה שלהם בארצות הברית שהוא גר שם איזה שם. זאת היא מקובלת, גם הפלאפונים יש לי. אבא שלו מחפש לשמוע אותה בקוטל, בואו נצלם בדירה שלכם וזהו. חלק מזה יהיה פוקר, חלק מזה יהיה... מה יהיה עוד חלק? לא. צחי מתעורר. מישהו דיברה איתכם על המסיבת רון, חתונות? אולי אל תצלם את זה כדי שעומרי לא יחשוב שחודש לפני החתונה עדיין לא היה לנו מושג מה פתאום, אנחנו בכלל חצי שנה לפני הוא כבר היה בכל כך הרבה חתונות לפני זה, יודע בדיוק איך זה עובד. דיברת עם זה, מסיבת רווקים? מה אמרת לי אחרי שבוע? לא הקשבתי לך. מה יש הרבה? ממי, אל תשתה משם, זה לא טוב. תקשיבו, באמת, בואו זה... ממי, כנראה לא... דייזי הכינה קודם וזה לא לא היה מסתדר טוב. שאף אחד יכול לראות את זה, אנחנו צריכים לסגור כאילו בלי לראות. לא דיברנו על אז זה. אתה רוצה לנסוע אחי? יש לך... אז תמיד שלך יש זמן לנסוע. מה? לי יש זמן לנסוע? קח, איזה יום חופשי? אין לו חופש, שבת. מישהו יכול לנסוע, מישהו כאילו... אי אפשר ללכת לא בסופי שבוע ואפשר כאילו רק בבקרים. למה היום שישי שם? בזה ממי, במדינה. יש שם אנשים. מזכירים את זה מ5 בלילה. לא מסכים אתה לבוא. רואה לך נסע גרוע כמו שאתה הולך לחתונה, אתה רואה את האולם, מה... אתה היית רוצה שבוע. כן, כמו באמת צימר. הכל שכאלה מישהו ויראה, מה? איזה שטויות, יוסי. אבל זה שישי בבוקר, מה עושים שישי בבוקר? כמה מתערבים? יום חמישי אחי. אחי, זה נתון, אי אפשר, אין, זה לא נתווכח בינינו. עד יום חמישי הם מזכירים מיום אצל חמישי. יוסי זה... מספיק. הופה! די, לא מתבייש. די, לא מתבייש. דבר. דבר.